משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת. חבר'ה, רגע, מנדל צווינגי ופושקש משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. הם גרשו משם את נוח, לא עזרו את זה. גרשון איש יקר, אתה אחד האנשים האהובים עליי, ולרגל יום הולדת 80 שלך, אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות, והרבה אושר, והצלחה, ונחת מהמשפחה, מהילדים, ומהנכדים, ומכולם. אני אוהב אותך בכל ליבי, ומאחל לך מעמקי נשמתי. ביי ולהתראות. הגוזלים שלי עזבו את הקר. החותן, אהוב ליבנו, עטור מעלות רבות וטובות, טוב לב, נדיב, אציל נפש, חרוץ, איש ספר ורוח ואידיאליסט מושבע. אוהב אדם, עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. ומאז שהדס והלל התארסו, זכינו להכירכם, ותמיד נעמו לנו המפגשים איתכם. אתה בינינו העץ הנדיב. עמלת רבות בחייך, התחלת מאפס, ולכל אורך חייך אתה עמל לחלק את הטוב שלך למשפחה ולאחרים. בעזרת השם תזכה לראות את האור שלך ממשיך בנכדים וקרוב גם בנינים. מאחלים בריאות, שמחה ונחת, תזכה לראות את אור פני המשיח בקרוב. אוהבים. גרשון יקר, הרבה חושבים, ובצדק, שאתה גיסי. אבל בעצם שנינו יודעים שאתה הרבה יותר או לא פחות מגיס. אתה חבר. אנחנו אפילו חברים בברית שכינינו אותה בשעתו, לפני עשרות בשנים, ברית נאטו. הגעת בזכות גדולה לגיל שבמקורותינו אנו אומרים את המשפט הבא: ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, וראה בם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה. איזה משפט מדהים. איזה משפט מדהים, איזה מקורות יש לנו ביהדות. כמעט בכל עניין ובכל נושא נוכל למצוא משהו שהוא אקטואלי, רלוונטי לימים האלו. גרשון, המשפחה אוהבת אותך, אשתך, אחותי, המעסיקה הראשונה שלי, ילדיך, נכדיך, המעגלים הרחבים, וגם אני מעריך אותך. יודע איזה תכונות וערכים טובים יש בך. אני מברך אותך בעוד שנים טובות של חיים, אהבה, שמחה ואושר, ובעיקר ולא פחות בריאות טובה. מזל טוב ויום הולדת שמח. אפי. היי גרשון, שבוע טוב לכם ולמשפחה, מה שלומכם? אני רוצה לברך אותך ביום הולדתך, שתזכה לשנים רבות. יש לנו את הגיס האחד, היחיד והמיוחד, ואין מילים, אדם אינטליגנט, חכם, איש אשכולות,
אני יכולה רק לאחל לך בריאות, אושר ושמחה ונחת מכל הסובבים אותך. אמן. חיבוק ממני, אוהבת, סימה. גרשון היקר, כאן מדברים מעבר לאוקיינוס, מארצות הברית, משפחת ברנהולץ. אנחנו כולנו מתרגשים לשני שליש של החיים שעברת, בעזרת השם עד 120, היום אתה בן 80, תודה לאל, נשאר עוד 40. אמנם מעבר לים, אבל קרוב קרוב ללב, תמיד. נאחל לך כל טוב, הרבה בריאות, והמשך בבריאות טובה. אמן, אמן. וגרשון יקר, הגיס היקר, היקר מכל, אוהבים אותך, מעריכים אותך מאז ומתמיד. גיס יקר, גיס חשוב לכל המשפחה, מאחלים לך יום הולדת שמח, בריאות איתנה, והמשך של עוד שנים רבות של ימי הולדת, ושתהנה מיום זה ובכלל, אוהבים אותך, ושוב, יום הולדת שמח. ביי, אוהבים אותך. גרשון יקר ואהוב שלנו, המון המון מזל טוב ביום הולדתך. מזל טוב גרשון, גיל גבורות, איזה זכות גדולה להגיע לגיל גבורות, למשפחה גדולה, הרבה נכדים, הרבה שמחה. בהחלט היו לנו המון המון חוויות משותפות ביחד. זכור לי שבימי שישי הייתי מגיע אליך, פותחים איזשהו ספר גמרא ויושבים ביחד ללמוד. תענוג ללמוד מאיש אשכולות שכמוך, שתרווה נחת מהנכדים, מהמשפחה, משלומית, ותזכו להרבה רגעי נחת קטנים ומאושרים בהמשך הדרך. אז המון המון מזל טוב, אוהבים אתכם, כל משפחת גלעד. גרשון היקר, המון המון מזל טוב. אושר, בריאות, אהבה, אריכות ימים, נחת מהנכדים ומכל המשפחה. עד ועד. יש אנשים שמטפסים על הרים, יש אנשים שצונחים גרשון, ידיד יקר, שלום. אני זוכר את ההיכרות הראשונה שלי איתך, הייתה בטרם שהענקת לי לכיוון רמת גן לפני הרבה שנים, ותוך כדי נסיעה דיברנו ועמדתי על אישיותך המיוחדת, המקרינה, שהיושר, ההגינות והמוסר הוא נר לרגלה. הקשרים שלנו התפתחו יותר, ולאחרונה, בשנים האחרונות, אני זוכר לפגוש אותך כמעט כל בוקר במסגרת שיעור תורה שנקרא צפרא טבא, אליבא דהלכתא, וגם שם אני מתפעל ממך מהשאלות ומהבירורים שלך, להבין את ההלכה, להבין את הדברים ממש על בוריים. ושוב, גם בזה בא לידי ביטוי האישיות המיוחדת שלך, של אהבת הבריות, המוסר, היושר וההגינות. ואם מגיע חלק גבורות, אאחל לך וברך אותך בלב מלא ובשמחה, שתזכה בעזרת השם לאריכות ימים, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, ועם כל המשפחה המורחבת סביבך, ועם רעייתך שלומית, שגם המלווה אותך ותמשיך ללוות אותך לאורך ימים ושנים, מתוך שמחה ונחת וכל טוב. גרשון היקר, ברכות לרגל הגיעך לגבורות. אנחנו מתפללים שהשם יברכך יחד עם שלומית רעייתך בשנים טובות, בשנים רבות, שתזכו לראות נחת מהילדים ומנכדים, בעזרת השם גם מנינים, ושנזכה כולנו לבשורות טובות ולשלום
ולשמוע את רגלי המבשר. בהצלחה ומזל טוב. יש אנשים שרוכבים על סוסים, ויש כאלה שגומעים מרחקים, אבל אני אוהב להיות בבית עם התה והלימון והספרים הישנים. כן, אני אוהב להיות בבית עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים. אוהב להיות בבית. גרשון מחותננו היקר, בהגיעך לגבורות אנחנו מאחלים לך מזל טוב, הרבה נחת, עוד שנים רבות טובות, בשמחה, בבריאות, באושר ובאושר, ושוב בנחת מהמשפחה, מהילדים, מהנכדים המשותפים לנו ולכם, מהנכדים האחרים, מהמחותנים האחרים, וגם כן מאיתנו. כל טוב, ונתראה ביום הולדת 120. עד 120. יש אנשים שצדים נמרים, יש אנשים שדולים פנינים, יש אנשים שבונים מגדלים, יש כאלה שצמים חודשים, אבל אני אוהב להיות בבית עם התה והלימון והספרים הישנים. גרשון, מחותן שלי, מזל טוב, שמחה גדולה בהגיעך לגבורות. מאחל לך עם אשתך, ילדיך הנפלאים, שיהיה לך הרבה בריאות, הרבה שמחה וקורת רוח. ורב גרשון, אני רק רוצה להוסיף שאתה מאוד חשוב בחיים שלנו, כי כמה השקעת והשתדלת וגידלת בת נפלאה, וזכינו אנחנו שנעמי הנהדרת תהיה במשפחה שלנו גם. אז הרבה הוקרת הטוב לך יחד עם שלומית היקרה. מזל טוב, חיים בריאים וטובים. אוהב להיות בבית עם אותה האהובה ועם אותם ההרגלים. אוהב להיות בבית. Happy birthday to our very special Gershon. Over the years, we have learnt what a caring, giving person you are. Always positive and never speaking badly about anyone. A fine example to all of us. We wish you many years of good health and happiness, and may your life continue to be filled with all your dreams. All our love, Carol and Hilly. You can be so proud of all your achievements and how you set a fine example for your children to follow and emulate. Happy birthday! Happy birthday. ארץ ישראל היא הכי יפה בעולם, מכל המקומות בפער עסוקים בך כולם. יש בך ים ומדבר, עתיד ועבר, כנרת וחרמון ולבן. ארץ ישראל את הכי יפה בעולם. עלו לכל שירייך, אני כינור, עוד יצופו שערייך, ניקנור, ולכל צופייך, את קרן אור, גם כשאת במינור, את במז'ור, חמדת אבות ואימהות, זבת חלב שבא לבכות לך שיר מזמור. ארץ ישראל היא הכי יפה בעולם, מכל המקומות בפער עסוקים בך כולם. מצוות שרק בך תלויות, קיבוץ גלויות, ואיזה טעם יש לך בפירות. ארץ ישראל את הכי יפה בעולם.